הצדיקים כל כך, הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם בלי גבול, אמן. פשוט המנורה הטהורה שלנו, רבי יפי, שאין כמוהו בעולם, והאחים הקדושים, רבי אבי וכולם, רבי יני וגיס, רבי דוד, רבי משה רוקח, המזוזה של המושב הקדוש הזה, רבי אהרון, איש יבנה, חברים שלנו המצוקים מדבש ונופת צופים, אחים אהובים כל כך. באמת התרגשות גדולה לבוא למושב הקדוש הזה, בן זכאי, על שמו של התנא הקדוש, צדיק יסוד העולם, רבן יוחנן בן זכאי, תן השם לך עם ישראל, שפע וברכה בלי גבול, אמן. רבותיי הצדיקים והחביבים, השבת הקדושה הזו, אם ירצה השם, נזכה לקרוא בספר התורה הקדוש על המצווה הגדולה של מחצית השקל. שבת הבא עוד פעם ירצה השם, זה יהיה פרשת שקלים. גם נזכה לקרוא בתורה הקדושה, שוב על מחצית השקל. שבת, כי זה פרשת שבוע. אחר כך פרשת שקלים. לרפואת התינוק היקר עמוס בן הדסה, בריא ושלם ושמח. אז רבותיי הצדיקים האהובים, יש פה משהו מאוד מאוד מעניין, במחצית השקל. התורה הקדושה אומרת לנו, נקרא השבת בעזרת השם, ונתנו איש כופר נפשו להשם, ולפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף לפקוד אותם. כתוב במדרש, כשהקדוש ברוך הוא אמר את המצווה היקרה הזאת של מחצית השקל, הרבה אנשים אמרו מחצית השקל, הבינו. אבל קדוש השם מכובד, אדוננו, משה רבנו אומר את הגמרא, התקשה להבין מה זה המחצית השקל הזה. עד שהקדוש ברוך הוא הראה לו כמין מטבע של אש, ואמר לו השם למשה, זה ייתנו, כזה ייתנו, כמו המטבע הזה. נותן הצדיקים כל אחד ואחד, ששומע את דברי חז"ל הקדושים במדרש ובגמרא הקדושה, באמת, לא מבין את הכוונה. למה כל כך התקשה משה רבנו להבין? מה זה מחצית השקל? עד שהקדוש ברוך הוא הראה לו מטבע של אש, אמר לו, כזה כמו המטבע הזה, כזה ייתנו. זה קושייה גדולה, רבותיי, הצדיקים. שאלה שנייה, הקדוש ברוך הוא הראה לו את המטבע, אבל הראה לו את המטבע מאש. הלא כשאנחנו עכשיו נותנים מחצית השקל, אנחנו נותנים את המטבע לא מאש, מטבע רגילה. מטבע רגילה. אבל המטבע שהשם הראה למשה, מטבע מאש. ופה רבותיי הצדיקים נשאלת השאלה הגדולה, מאחר שהמטבע שאנחנו נותנים היא מטבע רגילה, אז מה הטעם שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו הראה למשה דווקא שהמטבע מאש? בוודאי ובוודאי אם השם הראה את המטבע שהיא מאש. אז יש עניין גדול שהמטבע הזאת שהשם מראה למשה היא תהיה מאש, אפילו שהמטבע שאנחנו נותנים היא לא מאש, אין לנו מטבעות מאש. אז פה רבותיי שני דברים שצריכים להבין. הדבר הראשון שצריכים להבין, למה משה התקשה בעניין של מחצית השקל? מה היה קשה להבין בזה? הסיבה, הדבר השני שצריכים להבין, טוב, אחר שמשה רבנו התקשה, מה זה מחצית השקל? אז יש פה דבר נוסף שצריכים להבין, רבותיי החביבים. עכשיו שמשה התקשה, לא יודע מה זה מחצית השקל.
אז עכשיו רבותיי הצדיקים האהובים, למה? מה בא השם יתברך שמו הכוונה לרמוז לנו בזה שהמטבע הייתה מטבע מאש? אומרים חז"ל הקדושים דבר מתוק מדבש. אומר אבא עטר את ראשנו הרב יורם. לפעמים אתה יכול לבקש פיצויים על כל מיני דברים. אתה אומר, דוגמה למשל, אתה אומר, תשמע, עבדתי באיזה מקום 3 שנים. לא הסתדר לי, היה לי פיצויים מה שעבדתי שם. אתה אומר, אחד מסכן נתן לי מישהו מכה באוטו, מגיע לו פיצוי על האוטו, על המכה שקיבל בו, שאוטו קיבל. איזה הדרך. יש דבר רבותי הצדיקים שאין לו מחיר. מה זה? זה החיים של האדם. הפסוק אומר, אור בעד אור, וכל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. מה זה רבותי הצדיקים, אור בעד אור? אור בעד אור, רבותי הצדיקים אפילו. דבר שאי אפשר כאילו לתאר, כמה אפשר לשלם אדם בעד החיים שלו. תראו רבותי כמה אנשים משלמים כסף, אני יודע, על כל מיני ביטוחי בריאות. יש אנשים, רק הביטוחי בריאות שלהם בחודש, בחודש זה 500 שקל של המשפחה. כפול שנה 6,000 שקל. וכפול 10 שנים 60,000. וכפול 100 שנה שהם חיים כמעט יותר מ500,000 שקל. ביטוח בריאות, אם חס ושלום, פעם צריך איזה ניתוח ברגל, וזה, יש לו איזה רופא, משהו מיוחד מדימונה, לא הרופא הרגיש של הבית חולים, רק איזה מישהו פחות מומחה קצת. ואנשים משלמים על זה הרבה כסף, רבותיי. למה? צודקים. בסוף, רבותיי, הבריאות של האדם, בסוף, זה הדבר הכי חשוב ביום יום, כאילו. זה הדבר הכי חשוב ביום יום. אבל משה רבנו שמע שהכסף הזה הוא יהיה כופר נפש. אמר משה רבנו, ריבונו של עולם, אם הכסף הזה הוא כופר נפש שצריך להביא, מי יודע באיזה סכום זה מדובר? כופר נפש, לכפר על נפשותיכם, שכוח ברפאים. מי יודע כמה כסף זה מדובר, כופר נפש? רבותיי הצדיקים אומרים לבן אדם, שמע, או 1,000,000 שקל או שהוא לא יחיה, חס ושלום. אדם יעשה כל מאמץ, תשיג 1,000,000 שקל. זה המון כסף, אבל זה... אתה מנסה לחיות. 2,000,000 שקל או החיים שלו. אם יש לו בית, הוא מקור את הבית, הוא יישאר בחיים. דרך העולם, ככה השם עשה. שאדם ירצה לחיות, ולא משנה במה זה יעלה. החיים שלו, הכל שהוא יחיה. אור בעד אור וכל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, הכסף הזה האמור פה, זה מחצית השקל, זה כופר נפש. לכפר על נפשותיכם. אומר משה, זה כפר על נפשותיכם, וואי וואי. כמה כסף מדובר פה, לך תדע, עולה כל אחד לפחות, זה 10,000,000 שקל. מאיפה יביאו את זה? אומר לו השם, לא משה, אתה יודע כמה מדובר פה? כל אחד, 0.5 שקל. רבותיי, אני כמה זה מחצית השקל? 20 שקל. 20 שקל. למה? שקל שהיה להם אז, היה כמו 18 גרם כסף טהור. שוב, 18, שוב, 19, 19.2, הבדלים דקים מאוד, נגיד 20 גרם, ברווח. 20 גרם כסף טהור. לפי דעת רבי עובדיה יוסף זה 18 גרם. לפי דעת רבי חיים נאה 19.2. אומר רב מרדכי אליהו, תיקח ברווח נגיד 10 גרם. נגיד. אז 20 גרם כסף טהור זה שקל. מחצית השקל זה 10 גרם כסף טהור. דקתי מצורף בימים האלה. כמה עולה כסף טהור? אם זה כסף טהור שהוא כבר תכשיט, עולה 6 שקלים לגרם. אז 10 גרם, 60 שקלים.
אם זה כסף טהור של אונקיה, אונקיה זה כאילו מטבע, לא מעובד, כסף טהור, כמו פלטה קטנה של כסף טהור. זה עולה 2 שקלים לגרם. מחצית השקל, לא צריך מעובד, לא מעובד. אז זה עולה, אם 10 גרם כסף טהור, כל גרם 2 שקלים, מחצית השקל 20 שקלים. רבותי הצדיקים, אומר משה רבנו, ה-20 שקל האלו, הם כופר הנפש, איך ייתכן? איך ייתכן ש-20 שקל יהיו כופר הנפש? שאלה גדולה. מה התשובה שהשיב לו השם יתברך? הראה לו כמין מטבע של אש. מה זה מטבע של אש? אמר לו השם, תראה, אפילו רק 0.5 שקל. אבל מלב חם כמו אש, זה יהיה כופר הנפש. רק 20 שקל, אבל מלב חם כמו אש, זה כופר הנפש. איש אדם יכול להביא הרבה, אבל לא מלב חם. יש אדם מביא בלב חם. בגלי, גלי היקר, יגלנו מלכותו יתברך. יש אחד מביא בלב חם. מעט, אבל זה מה שיש פה. רבותיי, קצת הזה, בלב שלם, יותר מהרבה, לא בלב שלם. ברוך אתה. אמר לי איזה יהודי יקר מנתיבות, פעם, למה צבו הכלכלי היה טוב. עבר מסכן איזה תיקון, היה הקים איזה חברה, עם איזה עולה חדש, מסכן רימה אותו, הכל רשום משהו, בסוף עושים לתרגיל, מסכן. וזה מסכן זה סיבך אותו, הביא אותו למצב כלכלי מאוד מאוד קשה. היה במצב הכלכלי המאוד קשה, רק ברוך השם לאט לאט, שמושיע אותו, לאט לאט. עוד באמצע ישוע, עכשיו ברוך השם יותר טוב ממה שהיה. אז הוא אמר לי, היה יום אחד, היה הגיע החופש הגדול. ואתם יודעים, רבותי הצדיקים, חופש הגדול, יש אנשים קצת רוצים לנסוע קצת, כמה ימים, איזה יום אחד, זה טיוב קטן. ילדים רוצים לנסוע. זה, בימים הטובים, היה לו אפשרות. נסע למירון איזה שבוע, גח אצל רבי שמעון. אבל עכשיו, שמצבו הכלכלי היה קשה מנסוע, לא יכלה לצאת לשום מקום. בהשגחה הפרטית היה לו איזה גיס, קנה איזה בריכה. ושנה שעברה גם קנה בריכה, והבריכה של שנה שעברה נתן לו אותה, 1,400 שקל יונה. נתן לו, זה גר בדירת קרקע בשכירות, נתיבות. אמר, לפחות, יהיה בריכה לילדים, זה גר טוב. מילא אותה מים, גם זה היה נס שהיה לו מים למעלה עם כל המצב הכלכלי. וברוך השם. הבריכה הזו האריכה ימים ושנים, בין 2-3 יומים. מה קרה לאחרי 2-3 יומים? הילדה קצת שחטה בבריכה. מה, עבר עליה איזה רוח של שעמום. לא מוסבר. מה קרה? סכין. חתך ברצפה של הבריכה, בגומי, הניילון הזה, לאורך הבריכה ככה. המים נשפכו, הבריכה הלכה לאיבוד. תער היה גדול. אבא בא מהעבודה, ראה הכל מים, ראה הכל ככה. מה קרה, איך זה קרה? ראה את החתך הזה, אמר, אוי ואבוי, מה עשית, למה זה כזה דבר? מאוד הצטער, מאוד כעס, מהצער שהיה לו גם בפרנסה כבר, גם זה כאב לו מאוד, היה בוכה, בוכה. מסכן, הנה רבותיי הצדיקים, היא ראתה שאבא שלה ככה בצער גדול, עדר גם בחדר קצת. יצא משם אחרי שעה, מספר לי אבא שלה, הביאה לו פתק בגודל כזה,
פתק של טלפון כזה. כתבה לו, אבא יקר, אני מבקש ממך סליחה ומחילה. אתה האבא הכי טוב בעולם. אתה דואג לנו גם עכשיו שאין כל כך אפשרות. אתה דואג לנו ועושה בשבילנו, ודואג לנו מאוד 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 מאוד. ועם כל הדאגה הזאת אני טעיתי. אני באמת לא יודעת מה עבר עליי. שככה חתכתי את הבריכה הזאת. אני פשוט מבקשת ממך אבא יקר סליחה ומחילה על מה שקרה. מה שעשיתי. ו... אני מביאה לך פה את כל הדמי כיס שיש לי. אמנם, כתוב, אמנם זה לא הרבה, אבל זה כל מה שיש לי, ואני מקווה שזה יוכל לעזור קצת לתקן את הטעות שעשיתי. הוא אומר, היה שם שקית עם דמי כיס, היה שם 4.5 שקל. זאת אומרת, זה גם 4.5 שקל. רבי יפי המתוק, ביום שכולו תורה, דוגם פה לכמה טילונים טובים ככה. זה אפילו לא טילון אחד שרבי יפי מביא. רבותיי הצדיקים האהובים, הוא אמר לי, שמע, כבודו, נהיה לי דמעות בעיניים מהתרגשות. אני פשוט, נתתי לה נשיקה בראש לילדה שלי, אמרתי לה, הכל בסדר. רוצה לצדיקים אהובים. מה ירגיע אותו? מה שימח אותו? מה ירגיע אותו? 4.5 שקל. לא. זה שהוא ראה שהתחרטה מכל הלב, החרטה הזאת שהתחרטה מכל הלב, על הטעות שהיא עשתה, זה רבותי הצדיקים ירגיע אותו. לפעמים רבותי הצדיקים, המתנה היא לא גדולה, אבל זה כל מה שיש אפשרות. יש לך ילדה בכיתה א', ויש לה דמי כיס, ויש לך יום הולדת, וקנתה לך חביית שוקולד ב-5.90. זה לא הרבה כסף. זה כל מה שיש. לך איזה מכתב, איזה בריסטול. היא עטפה את השוקולד בבריסטול הזה. בסוף כמה יש שם? 8 שקל. אבל זה מכל הלב. זה יכול להיות יותר מ-1,000 שקל של מישהו אחר. למה? כי זה דבר שבא מכל הלב. אומר הקדוש ברוך הוא, אדם אין לו אפשרות, אבל יש לו מחצית השקל. יש לו רק 20 שקל. אבל מטבע של אש, מה זה מטבע של אש? תעשה את זה מכל הלב, זה יהיה דבר גדול. אני יכול לומר כאלה דברים, רק משה רבנו. מאמרים, רבותיי, משה רבנו אמר את המילים הטובות האלה, והוא אמר גם מילים מאוד קשות. מה הוא אמר לעם ישראל? משפט מאוד קשה. אחרי שקרח את העגל בפרשה, אז בדברים כשהוא הוכיח את העם, אמר לי משפט מאוד קשה. מאמרים הייתם עם אדוני, מיום דעתי אתכם, יש ככה פסוק, נכון? מאמרים הייתם עם אדוני, מיום דעתי אתכם. כאילו אומר להם משה רבנו, חס ושלום, חס ושלום, אתם הלכתם נגד השם. מיום דעתי אתכם, מיום שאני מכיר אתכם, משפט קשה מאוד, אתם נגד השם. רבותיי, איך אפשר לומר ככה לעם ישראל? זה פשוטו, חס ושלום. אז זה לא ככה. כי איפה כל הימים הטובים? איפה עם ישראל בעצמם אמרו עכשיו, לפני 40 יום, נעשה ונשמע, אז בעשרת הדיברות. כל הימים היפים האלה, קריאת ים סוף, יציאת מצרים, מה, אנשים הלכו נגד השם? בוודאי ובוודאי שלא. אז מה הפירוש רבותי הצדיקים והאהובים? ממרים הייתם עם השם, מיום דעתי אתכם. להפתיע את הערך האחד, לא עליכם יש לו מריבה גדולה עם אשתו. אבל מה זה מריבה? מריבה של החיים. וואי, איזה מהעצבים שהוא חטף. ואתה, אני נשבע לך, נשבע לך כבר 20 שנה.
מיום שהכרתי אותך, רק צרות, מיום שהכרתי אותך. לא היה אפילו יום אחד טוב. אז כל מי ששומע את זה, מבין שזה לא נכון. איך לומר, היה צרות, היה בעיות, היה קשיים. אתה לא יכול להיות נשוי 20 שנה ולומר, לא היה יום אחד טוב. זה לא נכון, כי זה לא הגיוני. היו שעות יפות, היה קשר ביניהם, נולדו ילדים ברוך השם. אתה לא יכול להגיד, לא היה אפילו יום אחד טוב. איך אמרה, שמע, איך אמרה לי אחת, יותר זמן היה לה, לא טוב מאשר, צריך להגיד. נגיד נשוי 10 שנים, לעומה, היה יותר זמן צרות מאשר זה. זה אפשר להיות. אבל אפשר שזוג נשוי 20 שנה, ואפילו יום אחד טוב לא יהיה ביניהם, בוודאי שזה לא שייך. אז כל שכן וכל שכן, עם ישראל דבוקים באשם. זה לא שייך שמשה רבנו יאמר להם, ממרים הייתם עם השם, מיום דעתי אתכם. לא ייתכן כדבר הזה. אז מה התכוון רבותיי משה? ועוד משה יגיד את זה, אתם יודעים, משה מסר נפשו על עם ישראל. עכשיו בפרשה שלנו, השבת נקרא בעזרת השם מחר, ועתה אם תישא חטאתם, עם עין, מחנינה מספרך אשר כתבת. אם תישא חטאתם, מצוין. ועם עין, מחנינה מספרך אשר כתבת. כן, רבותיי הצדיקים והאהובים. אמרתי, מאבא עטר את ראשנו הרב יואב, דבר מדהים, בשם חז"ל הקדושים. הוא אומר, דבר מדהים מאוד. הוא אומר, כתוב בזוהר הקדוש, על מה שקרה בבריאת העולם ביום הרביעי, שאז השם יתברך, תלה ברקיע את השמש ואת הירח ואת הכוכבים. כתוב שם, אחר כך, כתוב שם ככה, ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה, ואת הכוכבים, ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים. את המאור הגדול לממשלת היום. את המאור הקטון לממשלת הלילה. מה זה רבותי הצדיקים והאהובים? ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים. מה זה רבותי הצדיקים, שני המאורות הגדולים? בהתחלה אומר לך שניהם גדולים. ומיד אומר הכתוב, את המאור הגדול לממשלת היום. ואת המאור הקטון לממשלת הלילה. אז איך ייתכן? מאור גדול, מאור קטן, איך זה נהיה ככה? חז"ל הקדושים, הלבנה, הירח, בהתחלה הייתה כמו השמש, אותו גודל, אותה עוצמה, אותה תאורה, הכל. אז היא באה בטענה, אמרה ריבונו של עולם, אומרת הלבנה, אי אפשר לשני מלאכים שישמשו בכתר אחד. אמרה הלבנה, השם, זה לא הולך ככה. אי אפשר שני מלאכים בכתר אחד. או אני, אומרת הלבנה, או השמש. אז כמובן רבותיי הצדיקים, מה היא חשבה הלבנה? שהשם יגיד, כן, כן, אני מיד מעיף את השמש, אין אשאיר יותר. כי אחרת היא לא הייתה מאיימת ככה, כאילו. השם אין בעיה. את לא מסתדרת עם השמש. השמש כן מסתדרת, את לא מסתדרת, מה נגיד לך? לכי ומעטי את עצמך. את אומרת, אי אפשר שיהיו שניים גדולים, רק אחד. תתמעטי, תהיי קטנה. התמעטת. היה בצער גדול. אמרה ריבונו של עולם, אני הצעתי הצעה טובה. כבודו אמר לי, לכי ומעטי את עצמך. למה? אמר לה, השם, מה אני אגיד לך? השמש לא מפריעה לה שגם את גדולה, גם היא גדולה. את מפריעה לך, מה אני יכול לעשות? מה נעשה? הריבונו שלו, הצעה שהצעתי, כוונה טובה, למה? אמר לה, השם, את יודעת מה? נתן לך פיצוי. ראש חודש יהיה לפי הירח. כל חודש מקדשים את החודש לפי הירח. את החגים עושים לפי הירח, כי מתי שמקדשים את החודש, זה ראש חודש.
אז כל החגים של עם ישראל זה לפי הירח. כל ראש חודש לפי הירח. תראה איזה פיצוי קיבלת. לא התפייסה. אמר לה, השם דעת מה, אני אתן לך עוד פיצוי גדול. הצדיקים מעכשיו יהיו נמשלים לירח. למה? ודוד הוא הקטון, יעקב הקטון. צדיקים יקראו על שם הקטנים, מקטינים את עצמם, כמו הירח שהוא קטן. לא התפייסה. השם נתן לה כמה צ'ופרים, לא התפייסה. אמר השם יתברך, כביכול, כביכול, אביהו עליי כפרה, שמיעטתי את הלבנה, תביאו עלי שעיר, שעיר לכפר, שמיעטתי את הלבנה, ואז זה בכל ראש חודש מקריבים, ושעיר לכפר, אומר השם על זה שמיעטתי את הלבנה. שואל הבא, תראה את ראשנו. אז מאחר שאומר השם, תראה כמה פיצוי ניתן לירח, שנהיית קטנה, אז בוא נחזיר אותה למצב הראשון שלה. זה לא צריך פיצויים. היא תהיה שמחה וזהו. אומר השם, הירח יש לו בעיה, הבעיה שלו זה צרות עין. איפה יש צרות עין? אין לך מה להחזיר אותו למצב הראשון. תן לו פיצויים, אבל אל תחזיר אותו למצב הראשון. בגלל צרות עין. לעתיד לבוא לא יהיה צרות עין. מה כתוב לעתיד לבוא? והיה אור הלבנה כאור החמה. ואור החמה יהיה שבעת עין. אומר רבה, עטרת ראשון בשם רשי הקדוש, שבע כפול שבע כפול שבע. שבע כפול שבע, 49, כפול שבע, 343. אומר סבא רבי חנניה, אומרת הלבנה לפני השם. ואז כמה השמש תהיה? אומר לה, השם יהיה שבעתיים. ואז לא תהיה קנאה לשמש. לא תקנה. מתי הצדיקים האהובים? כתוב בזוהר הקדוש שמי אותו זמן. הלבנה קצת מקטרגת. כי לא רק שהיא קטנה, היא גם לא שלמה. יש רק יום אחד בחודש שהיא שלמה. מתי? תדבר בחודש. כל חודש בתדבר היא שלמה. אבל ככה היא לא שלמה. ככה כתוב בזוהר הקדוש, בחצי הראשון של החודש הולכת ועולה. מאלף בחודש עוד טיפה, עוד טיפה. עד שתדבר היא שלמה, מאז הולך ויורד. לכן על פי הקבלה, בכמה דברים, יש קצת יותר מעלה. לחצי הראשון של החודש, מהחצי השני. כי החצי הראשון, הלבנה גם עוד לא שלמה, אבל לפחות הולכת ועולה. אז פחות קיטרוגים יש. חצי השני הולכת ויורדת. לכן משמע בזוהר הקדוש, הביאה בה בשיעור, שמי שנולד בתדבר בחודש, לא בטוח שהוא יהיה עשיר. אבל אם יהיה עשיר, לא ייפול מנחסה. כי אומר הזוהר הקדוש, אדם נולד בזמן שאין בו קיטרוגים. ורוב הצרות, אומר הזוהר הקדוש, שיש בעולם השורש שלהם מהקיטרוג של הלבנה. מרוב הצרות, מהקיטרוג של הלבנה. עכשיו שימו לב משהו מדהים. יום אחד בחודש אין קיטרוג הלבנה, תדבב בחודש. כי זה אותו יום, הירח שלם. זה שלמה המלך. כל הזמן, הירח היה שלם. כל הזמן. כתוב בזוהר הקדוש, ביומו ידי שלמה, מלכה, שלת סיהרה בהשלמותה. בימי שלמה המלך, הירח כל הזמן היה שלם. כמו דיסק ככה של כל הזמן. זה חייבה בעטרת ראשנו. עכשיו, דבר מדהים. עם ישראל צדיקים, קדושים וטהורים. השם יתברך ידע שיביא את התורה לעולם הזה, שיהיו על התורה לבוא, יהיו מאוד גדולים. למה? מזעזע את כל העולם. זה משנה את כל העולם, כאילו. אז אלה שיש להם קדושה כמו עם ישראל, זה בוודאי יהיה טוב לנו. אבל האומות וזה, יהיה הרבה קטרוגים על זה. מה עשה השם יתברך? אמר למשה רבנו, משה, לך אל העם וקידשתם היום ומחר. וכי בסוסים לאותם, לך תגיד לעם, יומיים הכנה לקבלת תורה. יומיים, היום ומחר.
אמר להם יומיים, שלושה ימים. הוסיף עוד יום, מדעתו. שלושת ימי ההגבלה. מה אומר משה רבנו לעם ישראל? אומר משה לעם ישראל, היו נכונים לשלושת ימים. חבר'ה, עוד שלושה ימים קבלתו. השם לא אמר שלושה ימים, השם אמר יומיים. שואלת הגמרא הקדושה, זה איך זה? משיבה הגמרא, משה הוסיף עוד יום מדעתו. למה? אמר משה בכל זאת, הכנה לקבלת התורה הקדושה, הוסיף עוד יום. קדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד. רצה לתת תורה, דיבר עם משה בבית בסיוון, רצה שאנשים יעשו הכנה יומיים, ג' ד' בסיוון, ה' בסיוון יהיה קבלת התורה. היי בסיוון קבלת התורה. איך רצה השם? עכשיו מה יקרה מזה אם היי בסיוון יהיה קבלת? זה מה שרצה השם. משה רבנו אמר לא. לא חשוב, לא. הכוונה אמר משה, בוא נוסיף עוד יום של ההכנה. אז מה יצא פה? מל ד' אי בסיוון זה ההכנה. ו' סיוון קבלת התורה, כמו שבאמת קרה. עכשיו, ו' סיוון קבלת התורה, משה רבנו עולה למחרת להביא את הלוחות. מתי חזר? חזר בט"ז תמוז. הוא חזר בי"ז תמוז. מה הוא ראה? בט"ז תמוז קרה חטא העגל. קרח את העגל בט"ז תמוז. עכשיו, למה זה קרה בט"ז תמוז? השם יתברך אומר, אני אמרתי להם הכנה יומיים, לא שלוש. למה הכנה יומיים? כי אני דיברתי איתם בבית סיוון. הכנה יומיים זה ג' ד'. אני אתן תורה בה' סיוון, משה רבנו יעלה, יחזור עם הלוחות בתתוו בתמוז, 40 יום ו-40 יום, תתוו בתמוז. תתוו, אין כתרוג. זה היום היחיד בחודש שאין כתרוג. וכמה מקטרגים יש על קבלת התורה? המון. אבל תתוו בחודש אין כתרוג. לכן, יומיים הכנה, זה בדיוק הזמן, יעלה, יחזור, תתוו בתמוז. משה רבנו, מתוך היראת שמיים שלו, הוסיף עוד יום, אמר חבר'ה, הכנה שלושה ימים. עכשיו מה קרה שם? במקום שההכנה תהיה רק ג' ד' בסיוון, נהיה ג' ד' ה' סיוון הכנה, ו' קבלת התורה. משה רבנו עלה לשמיים, עכשיו 40 יום חזר בתצעי, יום אחרי. ואז כבר היה את הכתרוג של הלבנה, נעשה חטא העגל. גרם בי"ז שבירת הלוחות. אומר משה רבנו, אני לוקח את כל האחריות במה שקרה עליי. תראה כמה היה צדיק משה רבנו. אומר משה, נכון, ממרים הייתם עם השם. השם ירחם, נכון. אנשים הלכו נגד השם, נכון. מיום דעתי אתכם. מה זה מיום? מיום, מאותו יום דעתי. מיום שהוספתי מדעתי, מיום דעתי, מיום שהוספתי מדעתי, זה גרם לאנשים להיות ממרים. ממרים הייתם עם השם. אבל אם אני לא הייתי מוסיף עוד יום מדעתי, זה לא היה קורה. זה הצדיקים אוהבים, מה זה מראה לנו פה? את הגדולה של משה רבנו, את הדאגה של משה רבנו. כמה ביקש רחמים על עם ישראל. אמר משה ועתה, השם, אם תישא חטאתם, ואם עין מחני נא, מספרך אשר כתבת. רבותיי, ספרך זה ספר כף. מחני נא מספרך אשר כתבת. ספרך, ספר כף. אשר כתבת. אותי הצדיקים האהובים. ספר התורה הקדוש. איפה היה רבותי ספר התורה?
זה הפנינה של עם ישראל. כשמשה רבנו אומר השם, אם כבודו סולח לעם ישראל, אם לא, מכן הנה מספרך. וזה ספר התורה, זה ספר של משה. אומר הרבי מלובביץ', זכותי הגן עליהם, קודש קודשים. ופה אתה רואה שאצל משה רבנו, זה מצמרר. עם ישראל היו חשובים למשה רבנו יותר מהתורה הקדושה. התורה הקדושה זה הפנינה הכי יקרה. אבל המסירות נפש של משה הייתה על עם ישראל לפני התורה. אמר השם, אם אתה סולח להם, כן אם לא. מכן הנה מספריך אשר כתבת. תראה את היראת שמיים, את הדאגה של משה רבנו לעם ישראל. לא הסתכל עכשיו העולם הזה, העולם הבא, הסתכל על הדאגה שלו לעם ישראל. לכן רבותיי הצדיקים, כמה זה חשוב. בכל דבר של מצווה, של קדושה, הכתוב, איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. כשאחד עוזר אל השני, ויחזק הרע שצורף, מחליק פטיש את הולם פעם, אומר לדבק טוב הוא, ויחזקו במסמרים לא ימות. אדם שהוא מחזק כל הזמן לשמור את רצון השם, באהבה בשמחה. זה הנחת שיש רבותי הצדיקים, לפני מלך מלכי המלאכים, הקדוש. רבותי כמה זה חשוב, כל הזמן אדם משתדל להרבות בטוב. ככל שאתה מרבה בטוב, ככה השכינה הקדושה היא שורה עליך. אדם מתרחק מדמיונות, מתרחק עם כל מיני דברים. מחובר להשם. כבר 3 חודשים יש אנשים קונים כל יום בטריות, מנורות חשמליות, מנורות לילה, פלורוסנטים, גנרטורים, שימורים, כופתות שימורים. קונים כבר מיום העצמאות שקונים שימורים, שימורים, שימורים. יש להם אוכל לבסיס שלם בלי עין הריוס. מה יקרה? מה יכול להיות? אם יהיה הפסקת חשמל, לא יותר משעה אחת. מה יש בזה רוצה? הקדוש ברוך הולך להכות את הרשעים האלה, גם בלבנון, גם באיראן, גם ב... כולם רבותי הצדיקים, לא ישיר מהם השם זכר מהכלבים האלה בדעת השם. תראו איזה קידוש השם יהיה. איזה שמחה. זאת אומרת, עזה הרשעים, תראו, נהיו תל חורבות. הייתם היום נהרגו שם 150 כלבים, נפצעו 700 כלבים, כי נאבדו כל יברך השם. כל זה ממלחמות על אוכל. הייתם מלחמות על אוכל, דרסו אחד את השני, חרב איש באחיו. כל זה מלחמות על אוכל. הנהגים של המסעיות ברחו מהמסעיות. שם הערבים דרסו אותם אחד את השני. יגער השם בחסד. זו השפה היחידה שלהם. רבותיי עם ישראל, אנשים קדושים, אנשים טהורים. נהג בדרך השם בקדושה, ביראת שמיים. איך כתוב בפסוק בנביא? הנה האישה יולדת לך בן, וקראת אותו עמנואל, לדעתו מעצמו. מאוס ברע, ובחור בטוב. אדם מעצמו ימאס בדברים רעים. מעצמו יבחר בדברים טובים. כמה השם שמח. כי זה הדעה הישרה של האדם. אב. שהיה פעם איש אחד. עוזר לשלמה המלך כמה שנים. רוצה לחזור הביתה, אמר לו שלמה, בוא אני אשלם לך את הכסף. כל יום שעבדת בו, רציתי לשלם לך, אתה רוצה שנשמור לך. בוא אני אשלם לך כל מה שיצטבר. מגיע לך. שלמה איש צדיק. אומר הבן איש חי, אמר לו אותו אדם לשלמה המלך, אדוני המלך,
אני לא רוצה שתשלם לי כסף. אני רוצה תשלום אחר. אבל מה אתה רוצה? הוא אומר, תודה, אני משהו, משהו מעניין אותי. אתה בלעדי בזה בעולם, אבל מעניין אותי. אבל מה שאתה רוצה, תגיד מה אתה רוצה. אמרנו, אני רוצה לדעת את שפת החיות. אני שומע שור עושה אני יודע מה הוא אומר. אני שומע ציפור, אני יודע מה, אני שומע גדול, אני יודע מה הוא אומר. אמר, די לך. אמר, אדוני המלך, אתה יודע מה שאני רוצה, אתה יודע, זה... אני לא רוצה כסף, אני רוצה את זה. אבל לא כדאי לך. אבל למה לא כדאי לי? אמר לו, למה? אם אתה תדע, לא נורא. אבל אם אתה תספר את זה למישהו, אותו יום חס ושלום תמות, חס ושלום. לכן, אתה לא תוכל לעמוד בזה, בפיתוי הזה. אנשים יראו שאתה יודע שפת החיות, יגידו, חצו עליך. אין בזה הנחות. אם תספר מה זה, אותו יום ימות. אני לא אגיד אף אחד, אני בכלל לא רואה אף אחד ממטר, אני לא סופר אף אחד. אמר שלמה, לא, לא, יש לך אישה שתהיה בגלל אישה טובה, חזקה עליך. תוכל, לא, מה זה, אשתי כמו מרגרינה, שתהיה בריאה, אני אומר, לא, לא שואלת שאלות בכלל אותי. תלמד אותך, אבל אתה לוקח אחריות, זה עליך. אם תספר למישהו, אותו יום, אופסה. אם אתה לא שפת החיות, היה בקי. אומר, אבי ישראל חזר הביתה. מספר לך את זה שלמה המלך. אה? את השור, עושה והחמור זה איניה, הוא צוחק. זה שלמה מצחיק. הקולות האלה של החמור, של השור. טוב, מה מצחיק בזה כי? מה אתה צריך את זה? ידע, מה, כל בסדר איתך, מה? בעברית אומרים, מה נסגר איתך? צחקתי איתך. אפילו שמו איזה כאוס, אה, בוא! צוחק, מה זה צוחק אתה? שמע, איזה יונה, שמו... אתה צוחק. אתה פשוט חלו תקין. אני מפחד את זה, איתך אני לא ישנה. תקום בלילה, תשמע כל מיני קולות, אני יודע, תן לי איזה נגיחה, אני יודע משהו מישהו. אני משהו לא, לא, לא יכול לקחת. אבל אני אגיד לך סוד. אני פשוט אסביר לך את עצמי שאולי לך שאלות עליי. אבל אל תדברי על זה בחיים שלך. אני יודע שפת החיות. מה? מה זה שפת החיות? מה זה שפת החיות? אני צחקתי. אבל למה, למה צחקת? עכשיו השור והחמור, הדיבור ביניהם. העבודה בדיוק, עצוב כזה, עבד קשה. והשור אומר לו, מה אם אתה עצוב? הוא אומר לו, אני עבדתי קשה היום, אתה לא באת לעבודה בכלל. הוא אומר, אל תשאר, בבוקר, איך שבא הבית בא לקחת אותי, עשיתי ככה בעיניים שלי, ככה, כי יש לי איזה שפעת, ככה, שזה שני הפצ'ים, כן, ברח בעל הבית, נתן לי לישון. גם אתה מחר ככה, אתה עושה. עכשיו הוא נמצא לעבוד עליי, אז אני מבין מה מדברים, צחקתי. איך זה שפת החיות? אני לא יכול, מה זה שאני לא יכול? אני יכול להגיד לך, תומך עכשיו את הכלב יעשה, או, אני יכול להגיד לך מה הוא אמר. אבל אני לא יכול ללמד אותך, לא יכול כאילו להגיד לך איך זה, מה הצליל שזה, מה... תגידי, לא אומר לך, תפסיק עד שגיע אותי. אבל הבעיה כל יום אתה אומרת לו. אני, אתה יודע שאני לא איזה אישה טיפשה אחת. אני אוהבת ללמוד, אני למדתי, יש לי תואר ראשון, תואר שני, תואר מאה, אבל אין לי את ה... אני לא יודעת את השפת העופות, החיות. אתה רוצה להיות אלמנה חס ושלום, מה את רוצה? אתה רוצה שבעליך ימות? לא, אתה לא תמות, מבטיחה לך, אתה לא תמות. אני מתחייבת לך שלא תמות. איך תתחייבים? מבטיחה לך לא תמות. לא אמות כי אחי ואספר מה עשייה. אני לא יודע מה להגיד לך. למה שלמה, הזהיר אותי.
לא, הוא רק רוצה שזה יתפרסם, ולא באמת הוא מתכוון לזה, הוא צריך רק יתראה, רק לא יתפרסם. לכן לחץ מסיבי חצי שנה. חצי שנה אמר שמה, טוב מותו מחייו. או שהוא יספר לאשתו, הוא יסמוך על הברכה שלה שהוא לא ימות. גם אם ימות, עדיף לו למות והצרות האלה. אמר, טוב, מחר הוא יספר. באמת התכוון כבר. בלילה עשה תחנון, אשמנו, בגדנו. אמר את כל ה... לך אליד שוקתי, שהוא היה בכיפור. אמר ככה במיטה, לך אליד שוקתי, וכך השקיע. ובגדתי וגזלתי זו התשובה שלמה. עכשיו הוא יספר לנו את שפת החיות, אבל קודם כל הוא רוצה להיפרד מהחיות שיש לו בחצר. אין לו כמה חצרים, שם כלב, חמור, תרנגול, ככה שור. נלך אצל השור, הוא רואה את השור עצוב, בוכה, עושה כאלה קולות של בכי. הוא אומר, למה אתה בוכה? הוא אומר שכבודו צריך למות היום הזה. כואב לו עליו, כזה בעל הבית טוב יש לו. גם הוא בחי טוב ביחד, יפגשו בתחילת האמתים. הוא אומר, יקום בתחילת האמתים, השור לא יודע אם יקום, הוא יקום. אצל החמור. עצוב החמור, אבל למה אתה עצוב? הוא אומר, צריך למות היום. הוא אומר, איך אתה יודע? הוא קיבל מידע כזה, ברוכים נזכה. אצל הכלב עושה איזה יללות קשות נזכה. הוא אומר, למה אתה ככה עצוב? הוא אומר, צריך למות אותו יום. הוא אומר, איך אתה יודע? עד שם, מדברים על זה כולם, כל החיות פה מדברים. אין לך חיה, חיה. עכבר כל פעם, הלך גם נפרד ממנו, מסכן. עכבר בוכה איתו. בסוף, יש לו תרנגול, בא לי פרד מהתרנגול. רואה אותו צועק, הוא בא לו! הוא ככה. אמרו, בוא נפרד את החוצפניך, למה אתה עשה שהוא צועק? יום עצוב לא עליכם. למה אתה עשה שהוא צועק, למה? מה שלא יצטער. אמר, לא שמעת את מה שהחיות פה יודעים? אמר, מה הם יודעים? שהוא צריך למות היום. אמר, כן, שמעתי על זה. אמר, אז למה אתה שמח? צריך להצטער? אמר, מגיע לך שתמות. אמר, מה? ככה, אמר, בטח מגיע לך שתמות. אתה אשם, אתה מתאבד, מה זה? מי אמר לך לספר את שפת החיות? שלמה מלחמה, חיים תספר את המות, לא תספר את המות. עוד לא סיפרת. אם אתה מספר, אתה מתאבד. למה? למה צריך להצטער מי שמתאבד? לא. לא בסדר, אתה לא בסדר. אמרו, למה יש לי ברירה? היא לא חצת עליי. לא, אתה מפגר לגמרי. אני יש לי 100 תרנגולות, אני נשוי להם. אף אחד אני נותן לשגע אותי. אתה יש לך אחד שיגע אותך, זה בעיה שלך. אתה אשם, אמרו, מגיע לך שתמות. צודק מה. עמוד כי יחיה ואספר מה עשה. אמר, גברת, אני לא מספר לך שפת החיות. אני, לך איפה שאת רוצה. את רוצה להישאר איתי, תהיה בריאה. את לא רוצה, אין שום בעיה, לך, גם תהיה בריאה. איפה שאת תהיה בריאה. אני לא אומר לך, אני אשאר חי, זהו. זהו, גיבור הבעיות. אומרים חז"ל הקדושים, אדם תמיד צריך להשתמש בדעה שנתן לו השם. לא יכנס לסיכונים, לא יכנס לדברים לא טובים. כל מה שהשם עושה, רבותיי הצדיקים. כל, הכל, הכל, לטובתו של האדם. כמה זה זכות, רבותיי, כמה השם שומר על האדם. רגילי, המעלה הכי גדולה. כמה
שמשמח רבותיי הצדיקים בציבור הקדוש הזה. תן השם שמחה לכל עם ישראל כולם. משיח צדקנו, בחן וחסד ורחמים. ברכה לרבי אפי העשיש, בעל המקום הקדוש הזה, ורבי אבי וכל המשפחה היקרה, זון עובדיה, ולרבי אהרון איש יבנה, וכל הצדיקים שלנו, כמו כן ירבו בישראל, אלף אלפי בנצחות הבא, תראה את ראשנו הרב יורם, תן לכם השם הטוב, כל הטוב שבעולם, משיח צדקנו, בחן, בחסד וברחמים. והיקר רבות הזה. אהבת ישראל, אמיתית ושלמה. שעם ישראל כולם מאוחדים. גם עכשיו ראיתם היה בחירות בכל ארץ הקודש. הכל היה ברגיעה, ברוך השם. אהבה. שנאה, בלי תחרות. שמחה של השם. תמיד להרבות שלום, להרבות בעשייה של ברכה. זה השמחה של השם. כמה שמרבים שלום. מרבים בעשייה. של ברכה, לא מדברים על שום אדם בעולם, שום יהודי. שמחים בה השם ובתורתו הקדושה, וזו הזכות הכי גדולה. זה כן, הוא השם רבי חנניה, בן הקשי אומר, וברוך אתה, אדוני, לא אומר. שבראת להחליט במפורש ברוך היום העולמים, רבי חנניה, בן הקשי אומר, הצד קדוש ברוך הוא, וזה לפיכך, יכבה להם תורם צורם.